שלום לראובן אדלר, היועץ האסטרטגי של המחנה הציוני. בוקר טוב. מה קרה כאן? קרה מה שקרה, העם הכריע, כפי שגלעד אמר, וזהו. ראית הכל, עברת הכל בפוליטיקה, בקמפיינים, תן לי הסבר למה קרה כאן. יכול להיות שאיך קרה שכולם טעו, הסוקרים, התקשורת, התחושות בחוץ. תשמע, זה לא דומה בכלל לשום דבר שדיברנו עליו לפני הבחירות. מה, זה שינוי של הרגע האחרון? זה הייתה טעות בניבוי ובחיזוי לאורך כל הזמן? אם תוכל לשים את האצבע. כנראה שזה מה שקרה, כפי שהיה בדקה ה-90, פתאום הגמלאים עלו וציפי וביבי בבחירות של 2009, לפיד בבחירות של 2013, וכנראה שזה מה שקרה, והפעם זה היה ביג טיים לטובת הליכוד, וכל הכבוד לביבי. אתה מדבר על המגמות, אז המגמות אולי אני יכול לחבר את זה להצלחה הגדולה של כחלון, אבל אם אני מנסה לשאול אותך ברמת הקמפיין... כחלון זה לא הצלחה גדולה, זאת אומרת זה הצלחה, אבל זה לא מפתיע. זאת אומרת, כולם היו באותו אזור חיוג, אמרו שהוא בין 8-10 וכו'. מה, אבל מה עשה את השינוי עבור נתניהו בסופו של דבר? מישהו אמר אתמול, בעצם הקמפיין, כל מה שהיה עד לפני 4 ימים, בטל ומבוטל. בעצם הקמפיין התחיל בארבעת הימים האחרונים, כשנתניהו התחיל להסתער על אולפני הטלוויזיה. אתה יודע, ארץ נהדרת, עשו אתמול מערכון שהוא מתראיין ללו קיטי כבר. הוא התראיין באמת לכולם כמו שהוא לא התראיין אף פעם. הוא עשה את זה לבד. זה מה שעשה את השינוי, שפתאום הציבור... הוא התחיל בקמפיין הגוואלד שלו, והפחדה, וכנראה שהעסק הזה עבד, והראיה שהוא ניצח, והוא עשה את זה יפה. איפה אתם טעיתם? קשה להצביע על דבר אחד מרכזי שבו טעינו, אבל אני חושב שההישג שלנו כרגע, שאני חושב שהבאנו יותר קולות מאשר בבחירות הקודמות, גם אם לוקחים את העבודה והתנועה ביחד, אז גם אני לא מכיר בדיוק את המספרים המדויקים, אבל אני חושב... 15-6 היה בבחירות הקודמות. לא מבחינת מנדטים, מבחינת קולות. אוקיי. אני חושב שיש פה הישג, אבל להצביע על משהו קונקרטי ולהגיד פה טעינו, שם טעינו, זה יהיה מוקדם מדי, צריך לבדוק את זה, אבל כנראה שהיו טעויות פה ושם. אולי קמפיין רק לא ביבי, שמה שנקרא, הלכתם לו על הראש, גרם לאנשים לנסות להציל אותו, לחזור הביתה, להרגיש שהוא נרדף על ידי התקשורת ושהולכים לו לגמרי על הראש, אולי זה היה מוגזם? יכול להיות, אף על פי שאנחנו לא נקטנו בקמפיין לא ביבי, ואני טענתי בתחילת הקמפיין שרק לא ביבי זה יעבוד לטובתו, לכן יכול להיות שכל העסק הזה בסופו של דבר עבד לטובתו, אבל אפילו בסקרים של יום של מוצאי שבת, אז גילינו שהוא יורד אפילו דרסטית, ופתאום הכל התהפך. עובדה שזה קרה, וזה לא פעם ראשונה שזה קורה, זה קרה ב-81, וזה קורה עכשיו. זהו. אבל התחושה הייתה שכשהוא מסתער על האולפנים, מפלגת העבודה, המחנה הציוני, אולי היה קצת זחוח. לא הגבתם, לא הסתערתם, לא נתתם מאבק, הפקרתם בעצם את השטח, ואולי התבשמתם מריח הסקרים של השבוע האחרון. גם זה יכול להיות, אבל... אבל כן, הסתרנו, ניסינו לעצור את הדבר הזה, זיהינו את הדבר הזה שהוא מסתער על כל אולפן ועושה מה שהוא עושה, ואני אוכל להיות יותר חכם שאנחנו ממש נבדוק את זה ונראה בדיוק איפה טעינו ואיפה מה עשינו לא נכון ומה כן נכון, אבל אף על פי שזה לא חשוב. אין ספק שהרצוג הוא איש מאוד ראוי, הוא ישר, הוא אינטליגנטי, גם אהוד, אבל בסופו של דבר אני שואל אותך, כמי שככה הצליח לנהל לא מעט קמפיינים כאן, דובר על מגע הזהב שלך, בסופו של דבר זה מועמד. יכול להיות שהרצוג, עם כל התכונות הטובות, הוא פשוט קצת חסר קריזמה, הוא קצת אפור, הוא אדם שכנראה לא סוחף את ההמונים, ואת ההזדמנות הזו, אם היה שם איזה גנרל אחר, בני גנץ, או דיסקין, או מישהו כזה, אפשר היה להשיג תוצאות יותר טובות, כי בסוף זה המועמד. הרצוג הוא היה המועמד המתאים, וככל שהכרתי אותו הוא נראה לי עוד יותר מתאים, הוא מהיר, הוא אינטליגנטי כפי שאתה אמרת,
והוא שרוד, והוא יודע מה לעשות, והוא באמת קמפיינר יוצא מהכלל בשקט, בשיקול דעת ובאחריות. זאת אומרת, הסיסמה הזו שהבאנו ולפתה אותו היא אמיתית. ולכן אני לא הייתי פה מנסה להדביק לו שהוא סובל מזה או מזה. הוא פשוט, ככל שמכירים אותו, אתה מגלה שהוא איש מתאים וראוי. אבל לא סוחף כנראה. אני חושב שברגע שהוא היה מגיע לתפקיד הזה והוא היה במרחק נגיעה עם כל ההפסד, היו מגלים שהוא גם סוחף. כן, אבל ראית אפילו את המיני אימות הזה. התחושה הייתה שהוא רק רוצה לברוח משם, מהמקום הזה, במקום מה שנקרא להסתער על נתניהו. המיני אימות הזה הייתה איזושהי מלכודת לא מתוכננת, וחבל שהיא קרתה, וכנראה שיכול להיות שגם לה הייתה השפעה כלשהי על כל הקמפיין. עד כדי כך. יכול להיות. אני רוצה ברשותך לצרף את פרשננו לשיחה הזו, עמית סגל, חדשות 2, ברק רביד, הארץ, בוקר טוב. בוקר טוב. הוא בהופעת אורח מחודשת. איילה חסון, ערוץ 1, שלום איילה. היי, בוקר טוב, ניס, בוקר טוב, אדלר. איילה. בוקר טוב, ברק, בוקר טוב. עמית. זכות השאלה הראשונה שלך לרובן אדלר, איילה חסון. מה אני אומר? אני מתארת לעצמי איך אדלר מרגיש הבוקר הזה. אני לא חושבת שנשאלות הרבה שאלות על קמפיינים וכולי, ולא נלקח בחשבון הציבור. אילו שהציבור הוא איזשהו כלי ריק שאפשר להכיל עליו קמפיינים, אפשר להשקוט אותו, אפשר להשקוט אותו בפרשנויות, אפשר להשטוף את הראש שלו בקמפיינים. הציבור יש לו את הסנטימנט שלו, ובזמן שהתנהלה, הייתי אומרת, במדינת תל אביב ובמדינת הטוויטר, מדינת הטוויטר שהוכחה כמנותקת לחלוטין. כן, אגב, אדלר, לסוכרת שלי, אני לא רוצה לדבר הבוקר על סוכרים, זה יצטרך להיות דיון נפרד איתם ולא איתנו, אבל הסוכרת שלי ביום שבת בערב אמרה לי מרות צמוד בטירוף. אז אמרו לי, אמרתי לה, אבל יש סקרים, קלמן גייר, 10 מנדטים פער, והוא אומר 5 מנדטים פער, זה 7 מנדטים. אמרה לי, אצלנו אנחנו רואים מרות צמוד, היא אמרה את זה גם ביום שישי בבוקר, ואני ברוב אבונותיי אמרתי לה, תהיה מאוד זהירה, כי כך אומרים, למה הסקרים שלך מראים כל הזמן על צמידות וכולי. אז להשלים את הנקודה, אני חושבת שאם אני מחברת את ה-SMS'ים שקיבלתי גם לפנות בוקר לכל מיני אנשים, גם משיחות ששמעתי מאחרים שהם לא במחנה שרצה להחליף, אז זה כל השיח שהתנהל כאן בחודשים האחרונים פעל בצורה בדיוק הפוכה. אני שמעתי על אנשים שלא הצביעו הרבה זמן ורצו להצביע לנתניהו. ולא רק זה, הוכח שכל סיפור הקמפיין, יאללה, זה הוכח שכל סיפור הקמפיין שרצים עכשיו על סיפור חברתי, זה אולי נתן באמת לקח לנו את הקולות, אבל בסוף בסוף אנשים הצביעו שמאל ימין מדיני. לא, ממש לא רק, גם מדיני, אם אני לוקחת את המתנחלים שעזבו את בנט ונתנו לנתניהו את כולם. אבל אני אומרת, אני חושבת שיש פה משהו עמוק, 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 הרבה יותר, שמדבר על חברה הישראלית, של אנחנו והם במובן של מי אתם שתבזו אותנו. לא נעים לי לצטט כמה מה-SMS'ים שקיבלתי הבוקר הזה, מכל מיני כאלה, זה תודה לכל הגרבוזים והסובולים וכולי וכולי. משהו בסגנון הזה, זה כן. פעל בצורה הפוכה, היותר מדי עלום כן, הזה, שאתה מבוזה, רק אוקיי. צריך להשלים את הנקודה, שאתה מבוזה עם הסליקודניק, שאתה מרגיש שאתה מושפל, שאתה צריך להיות מה שנקרא בסתר בהקשר הזה, אני חושבת שזה פעל בדיוק ההפך. עמית. וזה הוביל את הליקודניקים בהמוניהם.
הסיפור הוא המדהים, מתרחש באזורים, אלה נגע בזה, שבהם ליכודניקים שלא הצביעו עשור יצאו אתמול לקלפיות, והם אלה שהביאו את השינוי, ולכן גם הסקרים כשלו. עכשיו, למה הם יצאו? כי סיסמת הבחירות שהכי הצליחה, אני אפתיע אותך, הייתה זו של המחנה הציוני, זה אנחנו או הוא. והציבור הישראלי הגיע למסקנה, ואני חושב שזה כתב אישום חריף ביותר כלפי האליטות וכלפי התקשורת הישראלית. זה ממש לא סיפור לעין השביעית, זה היה לב סיפור מערכת הבחירות הזאת. אני מזכיר לך שהכנסת נפלה בגלל חוק ישראל היום, והבחירות האלה התנהלו כולם בצדה של נטילת צד פרועה של התקשורת הישראלית. שראש הממשלה נוקב גם בשמו של מול ידיעות אחרונות. וראש הממשלה נצלל פנימה בקפיצת ראש, וגם לראש הממשלה היה כלי תקשורת משלו. זה היה הסיפור של הבחירות. ובמובן הזה השגיאה האסטרטגית, ואני חושב שרובן אדלר, שהוא אדם קטונתי מלצאת לו עצות בנושא ייעוץ אסטרטגי, אבל השגיאה האסטרטגית שגם הוא המשיך והעמיק אותה, היה עוד הוספת שמן למדורה בקמפיין נגטיבי מאוד מאוד אכזרי, שנתן לאנשים, לא כי הם היו אולי יותר מדי מרוצים מנתניהו, אלא כי הם הרגישו שיש כאן באמת אנחנו הוא, אנחנו הם, ואמרו, אם זה המצב, אז אני לא אשאר בבית, למרות שאני לא לגמרי מרוצה ממה שקורה כלכלית, ואולי יש מקום לתיקונים חברתיים, ואני לא כל כך בטוח שתמיד הייתי בעמדות המדיניות של נתניהו, אז האנשים האלה... והצביעו אמוציונלית ולא רציונלית. רובן אדלר, תגובתך. זאת לא הצבעה אמוציונלית, ההצבעה הייתה אמוציונלית. תראו, להגיד שצד אחד הוא אמוציונלי ואחד הוא רגש שכלתני, לא באופן, לא, אבל... אתה מדבר על חזרה ממקום אחר, היה... לא מהמקום של אני מרוצה או לא מרוצה, אלא ממקום אמור... מאוד רגשי. חד משמעית לאור... בנתניהו, כן, הוא רובן... זה שזוהה עם העניין. בבקשה, רובן אדלר. לאור מה שאתם אומרים פה, אז הוכח שיש פה שתי מדינות לשני עמים, ממש. שתי מפלגות לשני עמים. ואתם מדברים ככה. ואני חושב שחייבים לאחות את הקרע הזה, כי אחרת מצבנו לא יהיה נעים ולא טוב, ויהיה לו השלכות על החיים שלנו כאן. כן, אבל צריך להגיד עוד דבר אחד, איילה, רק במשפט. החטא הקדמון, וזה לא משהו שאנחנו רואים בדיעבד, אמרנו את זה ברגע האמת, לא היה שום ניסיון של אף צד לקחת קולות מהצד השני. וכל הניסיון הזה שהיה מהיום הראשון בנבנות קואליציות של ליברמן ועודה ושני חדי קרן ולפיד, הוא נשען על הרעיון שאומר, אני המחנה הציוני לצורך העניין, אביב בקולות בקניבליזציה ממרץ, אולי קצת מלפיד, ואת שאר העבודה, בוא נגיד את כל במרכאות הילידים, העולים מרוסיה יביא לי ליברמן, את הליכודניקים יביא לי כחלון, okay. אחרים אולי יביא לפיד, זה הדבר שנכשל, וחשבון הנפש האמיתי שיצטרך להיות עכשיו במחנה הציוני הוא הרבה יותר עמוק okay. מאשר קמפיין כזה או קמפיין אחר, הוא על השאלה איך השמאל הישראלי מגיע לאנשים האלה, איך הוא מצליח לגעת בהם. הוא בבחירות האלו לא ניסה, אם הוא יצליח להתחיל לנסות, okay. אולי יום אחד הוא גם... חברים, הזמן דוחק, גם חברת הכנסת הילד שקד מיד תהיה איתנו. משפט סיכום שלך, רובן אדלר, לפני שניפרד ממך ונמשיך עם הפרשנים. יען, זה הולך הבוקר. הוכח שביבי הוא קמפיינר טוב, על אף שיכול להיות שהוא קצת הקצין, אבל כל הכבוד לו. רובן אדלר, היועץ האסטרטגי של המחנה הציוני, תודה שדיברת איתנו גם בבוקר הזה, להתראות. להתראות.